שאלות נפוצות. תיירים זה עם שיש לו בדרך כלל בנק של שאלות ידועות מראש. עם השאלות האלו אפשר להסתדר מצוין, בתנאי שגם מבינים את התשובה כמובן. נתחיל. מכיוון שאנחנו לא פריירים והבאנו כסף וכוונות קנייה מראש, השאלה הכי נפוצה היא, כמה זה עולה? How much does it cost? How much does it cost? אבל באנו גם לטייל. אפשר ללכת לשם ברגל או צריך אוטובוס? מה המרחק ל? How far is it to? How far is it to? אני אספיק? מתי פותחים? When does it open? When does it open? מתי סוגרים? When does it close? When does it close? מישהו כאן יכול להיות נחמד ולומר לי, מה השעה? What time is it? What time is it? אוי, אף פעם לא ראיתי דבר כזה מעניין. מה זה? What is this? What is this? כשלא מסתדרים לבד, תמיד אפשר לשאול מישהו, אתה יכול להגיד לי? Can you tell me? Can you tell me? הנה עוד פתיח לשאלת בקשה שימושית. אפשר לקבל בבקשה? אתם יודעים, למשל, תפריט או חשבונית או כל דבר אחר שבא לי. אפשר לקבל בבקשה? Can I please have? Can I please have? זה לא מה שאני מחפשת. אני יודעת מה אני צריכה. יש לכם אולי... Do you have? Do you have? יש פה משהו יפה בחלון הראווה. תוכלי להראות לי אותו בבקשה? תוכל להראות לי בבקשה? Can you show me? Can you show me? רגע, הלכתי קצת לאיבוד. מה זה פה? איפה אני? אשאל מישהו, סליחה, איפה אני נמצאת? איפה אני נמצאת? Where am I? Where am I? כתובה כאן מילה שאני לא מבינה. מה פירוש המילה הזאת? מה פירוש? מה זה אומר? What does mean? What does mean? חשבתי שילך לי יותר בקלות, אבל הסתבכתי קצת, קשה לי להתמצא. אבקש עזרה. סלחי לי, האם תוכלי לעזור לי בבקשה? או האם תוכל לעזור לי בבקשה? Can you help me please? Can you help me please? מישהו כאן שם לב שאני קצת מבולבלת, והוא דווקא הקדים אותי והציע עזרה. אפשר לעזור לך? אגב, גם בחנויות נוטים לתת שירות עם אותה הצעה בדיוק. אפשר לעזור לך? May I help you? May I help you?